בפרויקט של אורי לשמן מאוד יפה, וניגענו כמה פסטיבלים קלאסיים יחד, והיא שלנו מובילה בקמרת הישראלית, ואחת השלניות המובילות בעולם הקלאסי. אנחנו שמחים שהיא באה איתנו להרפתקה הזאת של לנגן מוזיקה ג'אז, שהיא לא מנגנת בדרך כלל, אבל היא עושה את זה מדהים. מרינה גץ. על סוזופון, שזה החילזון הגדול הזה שאתם רואים פה. אנחנו הכרנו כשניגענו מוזיקה של ניו אורלינס, מוזיקה ג'אז מוקדמת, ואנחנו גם ניגענו יחד בהופעה של הרכב שלי שהייתה פה בפעם שעברה. מישהו פה היה? ככה. אז הוא מוזיקאי מאוד ורסטילי, מנגן גם מוזיקה קלאסית וגם ג'אז, בדגש על ג'אז ישן, מנגן כל התזמורות הכי טובות בארץ, מנגן גם מוזיקה קאמרית עם חמישיית הברס הישראלית. אנטון לוצקי. על דפים יש לנו אנחנו הכרנו בפייסבוק, אז אפשר להגיד שהכרנו באפליקציה. אני חיפשתי בפייסבוק מתופף שממש מכיר ככה את כל הדברים הקטנים של הסגנונות הפנימיים של הג'אז על דפים, שיודע לעבור ביניהם ולהקשיב ולקלוט את כל הדברים האלה. במיוחד ההיכרות, כי חייבים להכיר ממש טוב בשביל לדעת מה לעשות בכל רגע נתון. אז שמעתי איזה וידאו שלו, ישר ידעתי שזה הבן אדם המתאים, אז ניסיתי את מזלי והוא הסכים. גדעון פסחוב, התופים. הפסנתר, אנחנו הרבה זמן רציתי שנגן יחד, לא יצא לנו, אבל אחת הפסנתרניות הכי עסוקות, אני רואה את השם שלה בערך על כל הופעת ג'אז, שתראו, כיף שסוף סוף יצא לנו לנגן, קטיה טובול. ועל כינור, אנחנו היינו בניו יורק תקופה לא קצרה באותו זמן בניו יורק, אבל אף פעם לא יצא לנו להיפגש. אבל הוא ניגן שם, יש סצנה של מוזיקאים שמנגנים את המוזיקה של ג'אז ישן בניו יורק, שהם הכי טובים בעולם בלעשות את זה, ואני שמעתי את השם שלו וידעתי שהוא ניגן איתם כל הזמן עם החבורה הזאת המון שנים באופן קבוע, וזה ממש כיף שיש מישהו על כינור שמכיר את המוזיקה הזאת, וזה נדיר, אין את זה הרבה על כינור, זה ממש כיף שהוא חזר לארץ, יש לנו הזדמנות נגן יחד. עומר אשן. אנחנו נגן לכם מהמוזיקה משנות ה-20, במיוחד פול וייטמן וגם אחרים. פתחנו עם My Pretty Girl ונמשיך עם Tain So.